חג אהבה שמח לכולם. אנחנו רוצים קצת לכוון את הלב להיות יותר אוהבים. הדמיון הכוזב של האדם מוליך אותו להחשיב את המקרה. הדמיון האמיתי מבקש את צלם האלוקים שבאדם. אני רוצה מפה להושיט יד לכם, חברים יקרים, ולעם ישראל כולו, לבנות אני משותף אמיתי. אני משותף אמיתי חייב להיות בנוי על זכות המחשבה. הרדיפה אחרי המקרה, אחרי תפיסת העולם הזה, גורמת לנו לגסות מאוד גדולה במחשבה. הגסות הזאת הולכת למקרים. אהבה אי אפשר לבנות, אלא מזכות המחשבה. לכן אנחנו צריכים, כעם, כחברים, כקהילה, כזוגות נשואים, להפסיק לנסות לבנות יחד על המקרים עצמם. המקרה לא קובע. אנחנו רוצים אני משותף, שלא זקוק לגבולות המקרה. שהוא יכול לעסוק בדברים שמעבר למקרה. בלי גבולות. אני לא יודע כמה כוחות יכולים לעמוד לנו, כקהילה, לעם ישראל, כמה כוחות יש לנו לעמוד במשימה האדירה הזאת. אבל אם נלך בביטחון אלוקי, לא בביטחון עצמי, בביטחון אלוקי, כי הביטחון בעצמנו הוא לא מספיק. הביטחון רק בעצמי הוא ביטחון בבריאה, לא בבורא. כפי שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, בוא אל פרעה, אז הביטחון הוא בהשם. כאשר נלך בביטחון אלוקי, אז לא רק שהגבולות הם חסרי משמעות, אלא שהם חסרי קיום מצד עצמם. אין גבולות לאהבה, אין גבולות ליחד, כאשר אדם הולך עם ביטחון של צלם אלוקים. אני מתפלל בעומק ליבי שנהיה ראויים כעם, במיוחד בזמנים הקשים שאנחנו עומדים, שנוכל להשיג את הביטחון האלוקי הזה. הביטחון, הקשר של האדם לבורא, הוא רק דרך הנשמה, לא דרך הגוף. וצריכים לזכור את זה היטב, לראות איזה חיים אנחנו רוצים לחיות. האם חיים של המקרה או חיים של הנשמה? חיים של הגוף שהוא נגף מצד עצמו, או חיים של הנשמה? הסתכלות פנימית על החיים, והסכמה מוסרית, הם חובות יחד לאהבת האמת. האדם צריך מצד אחד לא להסתכל על החיצוני, להסתכל, אבל לדעת שזה משני. ההסתכלות הפנימית על כמעט על כל דבר בחיים. אני אומר כמעט כי יש דברים שהם ברוטינה. אבל היכולת לפתח הסתכלות פנימית יחד עם המוסריות שהוא מבקש מעצמו, שהמוסריות צריכה להיות עם איזושהי אותנטיות פנימית עמוקה, שאדם לא עושה כי אנשים רואים, שאדם רוצה להיות מוסרי כי כך זה נמסר לו מלמעלה והוא מתמסר כל כולו לערכים של היחד. וגם המחשבות שלו הן מחשבות עליונות, אלוקיות, שבנויות על חוכמת האמת. זה קצת קשה, מה שאני אומר עכשיו. למה זה קשה? מכיוון שאין טבען של המוסר והפנימיות להתפשט להמון הרצונות, להתפשט להמון העם. להמון העם זה בחיצוניות, אבל לכל אחד ואחד מאיתנו להמון הרצונות שלנו. כשאנחנו מתפללים או לומדים בעומק, שם אנחנו יכולים לחוש את הנקודה הפנימית וגם את המוסריות
המאוד איכותית שלנו, את המקום הערכי שלנו, אבל יש לנו המון רצונות בחיים. אנחנו רוצים לאכול, לשתות ולפתח קריירה ולצאת לנופש ולשחות ולאכול, המון רצונות. והרצון שלנו לא פוסק לרגע. והבעיה היא שההסתכלות הפנימית והסכמה, והתפיסה המוסרית, הם לא מתפשטים להמון הרצונות. הטבע שלהם, של המוסר והפנימיות, הוא מעבר למקרים, הוא מעבר להמון העם. הוא יותר גבוה ומרומם מעל המקרים. אבל אם נלך לנקודות האלה, אז הם יביסו את הרצונות הגדולים מאוד שלנו, הרבים מאוד שלנו, את ההמונים שהולכים בדרך לא נכונה. אבל זה לא תבוסה של המסעת היריב, זה תבוסה של ווין ווין, זה ניצחון שמביא סוג של נצח. ואני אומר את זה על כל אחד מאיתנו, אפשר לחוש את זה אפילו בלב, שכשבן אדם מתעלה לאיזושהי השראה עליונה, אז ההשראה הזאת מביסה את הרצונות הקטנים. אבל אם הוא לא תמון ברצונות, בלימוד, בתפילה, בשיח ערכי, במחשבה ערכית, אז אין מה שיביס את הרצונות היומיומיים, כי הגוף באופן אוטומטי הולך לרצונות של המון העם. וכל אחד שההמונים מצויים, הבארות מועלות. ואני לא מדבר על המון העם, על הרבה אנשים, אני מדבר על התפיסה ההמונית. התפיסה ההמונית לוקחת אותנו למקום של פרטיות, לא למקום של אחדות. לתפיסה הקפיטליסטית ולא לתפיסה של היחד, של הקומונה. ואהבה זה קומונה. אני מרגיש בעת האחרונה במיוחד עם האתגר הגדול שיש לנו עם כל הקורונה שיש עכשיו, יותר ויותר את הצורך בעומק מוסרי. אני רואה יותר ויותר אנשים שרוצים להיות שותפים, לא תמיד יודעים את הדרך, לא תמיד מרגישים את המוכנות, לא תמיד יש את האידיאלים ואת הבחירה הנכונה, לא תמיד מוצאים את התמימות הנפשית כדי לעשות את העבודה, אבל הם פוגשים את זה מפעם לפעם, וגם אנחנו פוגשים את זה מפעם לפעם. אבל אם נחבר בינינו את אותם רגעים וננסה לחוש את זה יחד, אז אנחנו יכולים בעזרת השם להתעצם, לגדול ולאהוב מעבר לזמן והמקום. כי אהבה היא רוחניות, ואין כפייה ברוחניות. כאשר אנחנו רוצים להשיג את מקום האהבה האמיתי, אנחנו צריכים להיות אנשים משוחררים, אנשים שיש להם את האפשרות לבוא אל מקום האהבה בצורה נקייה ורכה. זה לא דבר קשה, הקושי הוא רק להשתחרר מהכבלים. אבל אחרי שמשתחררים מכבלי האגו ותפיסת הזמן והמקום והרדיפה אחרי הרצונות החיצוניים, אז מרגישים מעין שלווה פנימית עמוקה, סוג של הסכמה ושמחה גדולה. גם מרגישים חיבור עם הדברים ויודעים שהם נכונים. אבל הפלא הגדול שנותנים לנו עוד פעם עבודה ועוד פעם אנחנו יורדים לרצונות אחרים. אבל אסור לנו להתייאש. אנחנו צריכים להבין שכל פעם שאנחנו שוב פוגשים את הרצונות הקלוקלים שלנו, החיצוניים, אלה שבאים על ידי הדמיון הכוזב, הם עוד חומר גלם, כי עוד משהו לא תוקן בעולם. ולפעמים אפילו זה לא תיקון שלך או שלך או שלכם, אלא זה תיקון שהעולם צריך, ולכן ניתן לעשות אותו. אז לקבל את העבודה באהבה ולהתקדם למקום הזה של השילוב בין פנימיות למוסר, שהוא מביא לאהבת האמת. כי כשאוהבים את האמת הזאת וטמונים בה,
אז אפשר להגיע למציאות של יחד ואהבה אמיתית. אנחנו עושים פה סעודה קצת מוזרה, אנשים עם מסכות, יושבים נפרדים, אבל אסור שההלבשה החיצונית של המקרים שמראים אותנו כמבודדים, הם ישפיעו עלינו על הנקודה החיובית של האהבה והיחד. אז אני מבקש מכל אחד מאיתנו לנסות לפחות ביום הזה, ביום שהוא חג האהבה, לא לחפש רק את הנקודות החיצוניות, אלא להיות מכוונים למחשבות פנימיות כמה שיותר זכות, ובאיזשהו רוח פנימי לבוא למקום הערכי והמוסרי שלנו ולהרגיש את אהבת האמת הזאת, להרגיש את האהבה הזאת לאהבה, לאהוב את האהבה, להיות נאהבים, ללמוד להיות נאהבים, לא לפחוד להיות נאהבים, לא לפחוד לתת רגש של אהבה ושל יחד, אבל צריכים לעשות את זה יחד. כי כשאתה מעניק ואתה מרגיש שיש לך עוד חבר שיכול להעניק, ועוד איזה מישהו אפילו שלא הכרת שאתה רואה שהוא מעניק אהבה, וגם יודע לקבל אהבה, שהיא פנימית, לא בפעולות חיצוניות רק, פעולות עדינות לפעמים עושות הרבה יותר מהפעולות החיצוניות הבומבסטיות. מבחינת נוגע לא נוגע, רק משיק למקרה. ככל שהוא יותר עדין, הוא מביא יותר אור ואהבה. אז אני מתפלל בעזרת השם שיחד כחברים וכעם נעשה את המוטל עלינו לייצר שלום ואהבה, נהיה אנשים יצרנים ולא בטלנים, בעזרת השם שיגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן.